היי, שלום לכולכם וברוכים הבאים לסרטון חדש, והיום אני מכין מתכון מהמטבח הערבי. אני מקווה שאני מבטא את השם נכון, מעג'נת. זה כיסונים ממולאים בגבינה צפתית או גבינה ערבית אחרת יבשה, מורבב עם זאטר, כשהדגש הוא כאן על צמחי תבלין ש נמצאים כאן בארץ. בואו נצא לדרך. אוקיי, אנחנו מתחילים בהכנת הבצק. קחו לכם קערה עמוקה, שימו בפנים 250 גרם קמח, בערך רבע כפית מלח, חלמון ביצה אחד, ארבע כפות שמן זית, ויש לי כאן את השוס, שזה שילוב של עלי אורגנו שיש לי, היו לי בגינה קצת, האורגנו עכשיו לא נראה טוב בגלל החורף, אז מה שהצלחתי ללקט, וזה אתר עם סום, בערך שתי כפיות סך הכל. אז זה הוא כבר אבקתי, אבל הוא נקטש מעלי זעתר יבשים. אני מערבב מעט. ואני מתחיל להוסיף יוגורט 3%. מתחיל להוסיף, ותוך כדי בוחש עד שאני מקבל בצק. אפשר לעשות את זה גם עם היד, אפשר לעשות את זה במיקסר, אבל המיקסר שלי משום מה לא אוהב כמויות כאלה של קמח. אוהב להתמודד עם כמויות גדולות יותר. אז אני פשוט מוסיף בהדרגה עד שיבצר לי כאן כדור בצק. נראה לי שזה האחוז שומן המינימלי של יוגורט שכדאי לכם לקחת, כי היוגורט 0% או 1.5% הם דלילים מדי, אני לא יודע, אבל אתם יכולים לנסות. אתם רואים שלאט לאט זה מתגבש. נראה לי שאני אצטרך את כל הקופסה. כמובן שאפשר להגדיל כמויות, מהכמות הזאת יצאו בערך 10 כיסונים, משהו כזה, תלוי בגודל שתעשו אותם, פחות או יותר, פלוס מינוס. נראה לי שאני אעבור לידני, כי אני מתחיל לא לחוש את הבצק. קצת התלכלך, לא נורא. אתם יכולים לראות שמתחיל להיווצר כאן סוג של בצק עם ניחוח נהדר של זאטר. טוב, נוצר לי כאן כדור בצק,
אוקיי, נוצר לי כאן כדור בצק, אני משאיר אותו בקערה, מכסה, משאיר את זה ככה למשך רבע שעה בערך. טוב, בזמן שהקמח הבצק נח לו שם, אז אני אכין את המילוי. יש לי כאן גבינה צ'רקסית, במקרה הזדמנו בסוף השבוע האחרון לכפר קמה וקניתי שם, אבל אתם יכולים להשתמש גם בגבינה צפתית. היתרון של הגבינה הצ'רקסית שהיא לא מלוכה והיא גם יותר קשה מהגבינה הצפתית. אז יש לי 250 גרם, אני מוסיף גם לזה זעתר, בערך שתי כפיות, ואני מפורר את הגבינה כמיטב יכולתי. אתם רואים שהיא כמו מין כמו דבק כזה, אבל שוב, מי שאין לו, פשוט 250 גרם גבינה צפתית, זה יעשה את העבודה. אני טועה אם להוסיף כאן קצת מלח, זה לא יהיה חסר טעם, כי לבצק כמעט לא הוספנו מלח. אני חושב שאני אוסיף כאן, כי המליחות של הגבינה הזאת היא ממש אפסית. אני מערבב את זה עם הזעתר, שכל הפירורים מתמלאים בזעתר. ואני אוסיף גם אחר רגיעה של הבצק, כמו שאמרתי לכם, משהו כמו רבע שעה 20 דקות מכוסה בקערה, קימחתי את המשטח עבודה, וכעת אני ארדה את הבצק. תראו כמה שהוא רך וגמיש, תוך כדי שאני מוודא שהוא לא נדבק. שמתי, אני מקווה, כמות מספקת של קמח על מנת שהוא לא ידבק. אני מודד את הבצק דק ככל שאני יכול. תראו איזה יופי הצבע הירוק הזה בפנים. אתם רואים שהוא מאוד מאוד נוח לעבודה. אני שמח על כך. מה שאני פחות שמח עליו, שלא נדבק, נכניס עוד קצת קמח. טוב, כעת באמצעות כוס עם מפתח רחב אני קורץ עיגולים. אתם יכולים לבחור לכם איזה מפתח של כוס שאתם רוצים. יכול להיות שיצאו לי יותר מ-10. מה זה יכול להיות? בטוח. קיצר, אני קורץ לי כאן עיגולים, ובכל עיגול אני אשים כפית מהמילוי. תכף נעשה את זה. את הבצק שנשאר אני אוסף ואני ארדד אותו שוב. זה קטע שאני פחות אוהב, בכלל אני מעדיף לעשות
כדורי בצק ולרדד אותם, אבל כאן חשובה צורת העיגול, ולכן בחרתי לקרוץ עיגולים, אבל אתם רואים, בצק גמיש ומתאחד בקלות מחדש. טוב, כפית מהמילוי לכל עיגול. אני סוגר אותו לחצי שער, נראה לי שמתי יותר מדי מילוי. בצורה הבאה. בצק הזה פשוט מושלם. אין סיכוי שהוא ייפתח. אני מניח על משטח עבודה, עד שאני מסיים כאן את כל המסה שהכנתי. עוד אחד. שוב, חצי שר. זהו, אני אמשיך לי פה. אוקיי, לאחר עבודה מתישה של לישה ורידוד ועיצוב צורה ומילוי וסגירה, יצאו לי בסך הכל 25 יחידות. אני בכוונה מכסה אותם על מנת שהם לא יתייבשו, וכעת אנחנו ניגשים לטיגון שלהם. אוקיי, חיממתי כאן שמן, בערך 6 כפות, משהו כזה, על להבה בינונית נמוכה, וכעת, אתם רואים, אני מפשיל רק את החלק שהולך להיכנס לשמן, ומכניס אותם פנימה. נעשה כל פעם 6-7 יחידות, כדי לא להוריד את החום של השמן. תגן עד הזווה מצד אחד, ולאחר מכן הופך לצד השני. אפשר לעשות את זה כמובן גם בשמן עמוק, אני לא מוצא צידוק. אז והכנתי לי כאן מסננת עם צלחת מתחת, שאליה אני אוציא את המוכנים. אל תשימו לדעתי נייר סופג, זה יעשה אותם מושים. זה ייקח בערך 2-3 דקות מכל צד. אחר שישכימו מצד אחד, אני פשוט הופך אותם לצד השני. אתם רואים, הם לא נפתחים, אפילו לא חושבים להיפתח, לא מעלים על דעתם בעז להיפתח. יופי של בצק. ריח ניחוח. אוקיי, אז ככה אני אעשה עם כולם, אנחנו נתראה כשאני אסיים. זהו רבותיי, כיסוני המעד ג'נת, שאני מקווה שאני מבטא את זה נכון, מוכנים, וכעת ניגש למבחן הטעימה. אגב, הם לא סופגים טיפת שמן, אחת אפילו. המעד ג'נת שלי, בואו ניתן. טעים חבל על הזמן, יכולתי לשים אפילו עוד טיפה מלח, אבל אני אוהב טעמים מודגשים, וזה לא בהכרח מחייב אתכם. בחלק החיצוני זה קריספי, בפנים זה רך, מפנק, עדין. זהו, כל שנותר לכם לעשות זה ללכת ולהכין, המתכון יהיה בתחתית הסרטון. אנחנו נשתמע כמובן במתכונים הבאים. מעג'נת. ימי ימי. הריח והטעם של הזאטר והאורגנו, פשוט נפלא.